המלחמה בעזה. הניצחון במערכה הזאת הוא כפול בצורך שלו. תקיפות ושיגורים מסוריה ולבנון. חסרון, חסרון. וחיסול מחבלים באיוש. ישראל נלחמת בארבע זירות במקביל. בגזרת עזה קרבות משמעותיים בצפון ובמרכז הרצועה על מנת להכניע את גדודי חמאס. בדרת שטופר כוחותינו חיסלו עשרות מחבלים. בשכונה הזאת, באזור המסגד הזה ומוצב חמאס שנמצא לפנינו, נמצאו תשתיות אמל"ח רבות של האויב, ביניהן תשתיות תת קרקע. מרכז הרצועה באזור אל בוריג' הכוחות פגעו משמעותית במחבלי חמאס מתקדמים לעבר אחיזה ביטחונית במרחב הזה. פה למעלה גר המשפחה, פה למטה בקומה ראשונה רקטות שיכולות להגיע לתל אביב. אפשר לראות פה, אפשר לראות את הכוורת הזאת של עוד רקטות ארוכות טווח. היעד הוא להטיש את האויב, להרוג אותו ולבצע מציאות שבה אנחנו שולטים על השטח. לצד הקרבות לשחרור השטחים בצפון ובמרכז, חאן יונס נותרה המוקד האסטרטגי בעבור ישראל, שם על פי הערכות ישנו הסיכוי הגבוה ביותר לאיתור חטופים ובחירי חמאס. מהמרחב של חאן יונס וסביבתה אנחנו מקיימים מעמד שהוא חוצה שלבים, אין לו קשר לתהליך. מדוע? כי הוא ממוקד אל מה שנמצא מעל המנהרות שבהם מסתתרים בחירי החמאס. בתוך הבית ספר, נשים לחדר, רואים מזוודה, פותחים, רואים וסט מזווד במחסניות. בגזרה הצפונית אמש, חמישה שיגורים מסוריה לעבר הגולן. צבא ישראל תוקפת מדרום לדמשק, יעד של צבא סוריה, ולוקחת אחריות באופן חריג עם מסר ברור לאסד, אתה אחראי לכל מה שקורה בשטח. מטוסינו המשיכו בתקיפות גם בשטח לבנון, לרבות באזור ירון, נגד יעדי חיזבאללה. בעקבות עשרות השיגורים לאזור קו העימות ביממה שחלפה, והערכה בישראל, ככל שהימים חולפים, הסבירות למלחמה בצפון עולה. חסרון, חסרון, אלא אלא אללה, יום פוק, מפוק. חסרון, חסרון. גם בגזרת יהודה ושומרון לא שקט. הלילה לוחמי מילואים פעלו בכפר עזון לסיכול טרור. במהלך הפעילות נתקלו בארבעה מחבלים שפתחו עליהם באש מתוך מבנה, פרצו אליו וחיסלו אותם. במהלך הקרב, מפקד מחלקה נפצע מירי באורח בינוני. ישראל נערכים לשלב הבא בעזה, וייתכן לשלב הבא גם באזור הצפון, כשברקע גזרת יהודה ושומרון ממשיכה להוות גורם מטריד מאוד למערכת הביטחון. מלחמה משמעותית בעזה למלחמה כוללת במספר זירות במקביל, הקו דק, דק מאוד. ואת זה מבינים היטב במערכת הביטחון והדרג המדיני.